הוואטסאפ מזמזם, חיברו אותי לעוד קבוצה. מכאן שאלתי וענו כל מי שאת רוצה. כל מי שהצטרף הוא עוד כוכב שמחכה להיות נבחר הילדים. מי יזכה? אם מפסיד אז אבכה. הלב דופק חזק ואין לו רגע מנוחה. כלום עוד לא תם ולא נשלם עד שאחזיק בך. בפרסים סתם שני אנשים אוכל להתחלק. תמיד תהי הראשונה להבק. אוי מתנשק. יש לי לוק, יש לי אקס, הפרס שלי אשימי ברקס. זה אותי לא מרשים, כמו מסך מלא גולשים. העולם ינצל, אם השמיני את תזכה. לא נוותר, לא נתנצל. מה הפסלון אומר? מה הפסלון אומר? מה הפסלון אומר? כל תוכנית אני תמיד קורא. מה יש לי בליפה אני לא יודע. הבנים והבנות התחרות חזקה. למה לא לאחד את כולם ללהקה? אני המקום ראשון, זה לא מעולה עם הרמון, ניקח את הפסלון. כולם במתח כבר דבוקים עכשיו אל המסך. מי יהיה נבחר הילדים שלא נשכח? כל הקהל מוכן, תנו מוזיקה, כוונו פנס. למי תיתנו היום לקטוף את הפרס? ראשון! דקה 34 מיילי סיירוס! משה פרץ חיים שלי! איפה יאהבת ועשי? בואו לראות סרטים נוספים, היכנסו לפייסבוק, תעשו סאסקרייב, יאללה ביי, דש בבית.